שהגולגול נראה סבבה. נראה לי בסדר, נראה לי אקליפס מחזיק את כל הסיפור הזה יפה, ביחס לנסיבות. אני בשדה אגב, בשירותים של השדה. שוב, אני מתרגשת נורא. כולם מסתכלים עליי מוזר. טוב חברים, אני יודעת שמלא מלא זמן לא צילמתי לכם בבית, והסיבה שלא צילמתי לכם בבית היא שפשוט אני לא נמצאת בבית, אז אני מצטערת שכל הבלוגים זה תמיד משהו נורא נורא קיצוני, זה כזה פורים, פסטיבל פור יו פסט, אוכול, אפריקה, פראג, עכשיו יפן. כן, כן, זה היה הדבה שלנו, יפן, ואתם באים איתי ביחד. פשוט אלה החיים שלי בזמן האחרון, ואני אתן לכם עדכון קצר למי שלא עוקב אחריי באינסטגרם, ואם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אתם יותר ממוזמנים להגיע, כי אלה שעוקבים אחריי באינסטגרם הראשונים לדעת כל דבר שקורה. אז הייתי בפראג, חזרתי, חגגתי יום הולדת, ואז טסתי לאפריקה, למלא זמן. חזרתי מאפריקה, נכנסתי יום אחרי לסאבלט בתל אביב, שזה אומר שגרתי בתל אביב עכשיו חודש לבד, ונראה שהיא לא שלי. ואז אחרי החודש הזה בתל אביב, הייתי עוד 4 ימים במלון בתל אביב. נהייתי שם חולה, הבראתי, חזרתי הביתה, לפני יומיים. הבית שלי היה נראה כמו קטסטרופה, בחיים לא היה כל כך מבולגן, וכל מה שעשיתי ב-48 שעות האחרונות היה לנקות ולבכות. לבכות, לנקות, לנקות, לבכות, לבכות, לנקות, ולהרוס באמצע, אוקיי? אני אפילו שמה לכם פה הוכחות לכל היופי הזה שאני סידרתי וארגנתי. המזוודה שלי לא מספיקה להיכנס למקום, אני כל פעם מוציאה אותה, פורקת, אורזת מחדש ככה. בקיצור, אנחנו פה בשדה וזהו, יהיה לנו מה זה כיף, אנחנו עולים לטיסה, טיסה ישירה ליפן. אני טסה עם ההורים שלי שהם פה, והנה אבא שלי שמסתבך עם הכניסה ליפן. יש איזה טופס שצריך למלא, אנחנו כבר שעות על זה, לא הספקנו בכלל לטייל בדיוטי פרי רק בגלל זה. זה כבר מראה כמה הטיול הזה כנראה הולך להיות יותר מסובך. והכי חשוב, לא אמרתי לכם, אני טסה לכמעט חודש שאני לא הולכת להיות בארץ, לא הולכת להיות בבית. קצת בלחץ, קצת, אבל מרוב שאני טסה כל הזמן בזמן האחרון, אני כבר לא בלחץ, אני יותר פשוט מתרגשת. זה נחמד, כי זה אומר שטיולים באמת הופכים אותנו לאנשים הרבה יותר אמיתיים. שמתי לב בכלל שבזמן האחרון אני בקושי מפחדת מדברים, אני פשוט כזה זורמת. בקיצור, יאללה, חלאס חפירות, נעלה למטוס. אני עייפה כבר מעכשיו, עוד לא יצאנו לדרך אפילו. למה שתזכרו ללכת ברגל? יש לכם מסוע. כאילו גם אני הולכת ברגל, כן, אבל זה מקצר את הדרך. תקשיבו, נראה לי זאת הטיסה הראשונה בחיים שאני מרגישה שהתארגנתי כמו שצריך, שהרסתי כמו שצריך, כי הרסתי למלא ימים, אז לא יכלתי להגזים. גם לא הייתה לי ברירה, כי צריך להכניס את הכל למזוודה אחת, 23 קילו. זה כלום. מה זה 23 קילו? נראה לי אני קונה עוד מזוודה בחזור. כי מה, אני לא אקנה ביפן כלום? ברור שאני אקנה. כל כך הרבה ימים, אני בטוח אקנה. קשה לטוס להרבה זמן, אבל יש יעדים שאי אפשר לטוס אליהם קצת, אתם מבינים? יפן זה מקום שבחיים לא הייתי בו. אני שוב טסה אל על, פעם שלישית בשלושה החודשים האחרונים שאני טסה איתם, וזה לא ממומן ואני גם לא מקבלת הנחות. מישהו הגיב לי לא מזמן שאני בטח עובדת איתם, אז התשובה היא לא. וזהו, יאללה, בואו ניכנס. זה המטוס שלנו לדעתכם? נראה לי שכן. נראה לי שאם אני אעשה קעקוע אי פעם, כנראה שלא. אבל אם אני אעשה, זה יהיה של אולסטאר. כי כאילו אני איתי כזה בכל מקום. מרגישה ששכחתי משהו. מה שמעניין ביחסים שלי עם ההורים שלי, שאנחנו מתפצלים נורא מהר. אנחנו כאילו מגיעים לאנשהו ביחד, ואז אנחנו לא שמים לב איך אנחנו נפרדים. וכל אחד במקום אחר, אז נגיד, אבא שלי עכשיו עדיין לא עבר את הבידוק, ואמא שלי לדעתי כבר במטוס, וכל אחד עם עצמו, שזה קצת מוזר, אבל זה קורה הרבה. רגל ימין, כמובן. שלום, היי, תודה. אוקיי, ליד החלון בצד השני. בצד השני, סבבה, תודה רבה. אלי, כולם מטוס, ואנחנו ממריאים. כמובן שאני ליד החלון, למרות שלאבא שלי הייתה מזימה לקחת לי את החלון, אבל אני אמרתי לו, אבא, אפילו לפי הכרטיס אני אמורה להיות ליד החלון. החלון הזה שלי, אי אפשר להפריד בין באמת. זוכרים שכל ולוג מחדש אני אומרת לכם שיש תינוק שבוכה? אנחנו ממשיכים את המסורת. זה תמיד לידי. תבדקו את כל הוולוגים של הטיסות שלי, זה תמיד ככה. התינוק יכול לבכות, אנחנו לא. תגיבו לי בתגובות אם אתם מעדיפים טיסת יום או לילה. אני יותר אוהבת טיסת יום בגלל הנוף, אבל תכלס יותר נוח לטוס בלילה כי אפשר נשאר. הטיסה שלנו היא 11 שעות ו-15 דקות. זה המסלול. סופר ארוך. עד לכאן. שיהיה בהצלחה. אבא שלי צופה בזוי סדום. ואימא שלי צופה בפינגווינים. תראו איך היא מרוכזת. מעניין באיזה שפה זה. ספר, הבאתי שלושה ספרים לכל הטיסה והטיול הזה, ואחד מהם זה ספר חדש שאילה, חברה שלי טובה, המליצה לי עליו, שקוראים לו ויהי בוקר. והאמת שחשבתי שאני אקרא אותו הרבה פחות, כאילו חשבתי שאני אקרא קצת ואז אני ארדם, כי ממש מוכר, כאילו איזה 2 בלילה ולא ישנתי היום, אבל די נסחפתי עליו ואני כבר בעמוד 156, שזה ממש יפה. אז לדעתי אני אסיים לגמרי את הספר הזה בטיסה הזאת, זה עניין של טעם, אבל אותי הוא ממש ממש סקרן. The next morning. טוב לדעת שאני עדיין בחיים, טוב לראות את עצמי. אתם לא מבינים כמה דברים עברתי בעשר שעות האחרונות, אני עוד מעט אתכן אתכם, אבל בינתיים כבר קיבלנו ארוחת בוקר, ואני גם אסביר לכם למה אני כאן ולא שם. וכולם קיבלו ארוחת בוקר נורא נורא חלבית, אז אמרתי כזה לדיילת, עזבי, תקשיבי, תוציאי כל מה שחלבי כי חבל. והיא פשוט הביאה לי ארוחה טבעונית. אלפרו עם סויה, ועם חלבה, ועם טחינה.
טחינה במקום כל הדברים החלביים, וגם יש פה משהו טבעוני שמעניין מה זה במקום החביתה. אוקיי, אני לא יודעת מה זה באמת, אבל נראה לי שזה סוג של שקשוקה. בלי באמת ביצים. זה מריח מדהים, אני חייבת לציין, ולא כל כך אכפת לי מה זה, אני אוכל את זה כי אני רעבה. יש פה גם ירקות, אז יהיה טעים טעים טעים. טוב, אז נחתנו, הנה הטיסה שלנו. למטוס שלנו קראו רמת השרון, כי עלה לזה לפי ערים. יש שם מים ממש יפים. שוב איבדתי את ההורים, והפעם גם אין לי קליטה, הרבה פחות נעים. היי חבר'ה, אז אני בשדה של טוקיו ביפן. ויחסתי לשירותים, עדיין לא סיפרתי לכם מה אני עברתי בטיסה הזאת, אוקיי? יש לי חוויות לספר לכם, אבל אני אעשה את זה כבר במלון, כי אנחנו ממהרים לבקרה. אני רציתי להראות לכם את השירותים. מה זה, ואיך משתמשים בזה. למה יש פה כל כך הרבה פונקציות? למה הכל כל כך מסובך, והאם זאת מצלמה? לא, זאת לא מצלמה, אין מצב, נכון? אוקיי, אני גם לא לבד פה. טוב לדעת. טוב, אני אעשה מה שאני צריכה לעשות, ואני אתקן אתכם אם הצלחתי. שרדתי, ואני חושבת שאני לחצתי על מלא דברים לא קשורים. אני כמעט בטוחה שהייתה שם מוזיקה בתוך התא. היה מעברר, זה בטוח. אני כמעט בטוחה שהיה שם חימום לאסלה. סטארבקס להורדת הפאניקה, נראה לי הכרחי. אבא שלי עומד כבר שעה בתור של הרכבת לחפש לנו כרטיסים. אמא שלי מחזיקה את המצלמה קצת עקום, הייתי אומרת. בואו ננסה לעשות את זה טיפה יותר ישר. אוקיי, זה בא. מבחן הזה עם הסטארבקס הראשון שלי ביפן. לקחתי שוקו שיבולת שואל, כמו שעלה לקחה בפראג כל הזמן. One hour later. אני כל כך עייפה, אתם לא מבינים בכלל. פתרון זמני בהחלט. טוב, ירדנו, ככה התחנה נראית, ויש פה מלא מכונות מזון בכל מקום. בואו נראה מה יש להם, בטח יש להם בבל טי, אני כבר רואה. אני אשכרה לא מבינה כלום, זאת הפעם הראשונה שלי בחול, שאני לא מבינה שום דבר, והאנגלית שלי לא עוזרת לי בכלל. תגיבו לי בתגובות אם אתם מכירים משהו מכאן. הכל נראה לי כרגע הזוי, ואני כל כך כל כך עייפה, אני מקווה שזאת לא הרכבת שלנו, אנחנו מחליפים רכבת. זאת לא הרכבת שלנו, הרכבת הבאה הרכבת שלנו, ואני לא ישנתי משהו כמו 30 שעות לדעתי, משהו כזה. עכשיו בארץ 2:30, ואצלנו כבר 8:30 בערב, אפילו קצת יותר מאוחר. אז מקווה שיסתדר לי אם לעלות לכם סטוריז. לא בשלוש לפנות בוקר, אבל כרגע הכי חשוב שפשוט נגיע למלון כבר. וואי, אנשים פה מנומסים ברמות, אתם לא מבינים בכלל. אשכרה, אין אפילו בן אדם אחד שמדבר בטלפון ברכבת. שקט מופתי, גם אם יש ילדים, שקט. יואו, אני רק רואה את הטעימה הזאת של הרחוב, וכבר בא לי לכבוש פה הכל. Hours later. אז אחרי מסע ממש ארוך הגענו למלון, ואני קצת לא מרגישה טוב. אני גם אספר לכם מה היה לי בטיסה, ואז תבינו. אני בחדר לבד, ההורים שלי בחדר שם. בואו נקווה שהוא נראה סבבה. ניכנס ביחד. אוקיי, הרבה מרחב אין פה, אבל לפחות זה חדר לבד, שזה נחמד מאוד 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 מאוד. זה נורא קטן, זה נראה כמו גיגית. אבל פנים גאונים, תקשיבו, כאילו לנצל חלל ככה, שהכל נכנס, גאוני בעיניי. קצת מרגיש כאילו נשארתי במטוס, אני לא אשקר, קצת יש וייב כזה, אבל ממש נחמד. אני פשוט לא מרגישה טוב כבר. אני כל כך גמורה, חברים, אתם לא מבינים בכלל. המזוודות, הטלפון, הכל שם. באמת, יוליאן, באמת. שלום חמודי, התגעגעתי אליך. לא, אני לא מאמינה שזה קרה. ננעלתי מחוץ לחדר, לא הספקתי לשים כלום. Thank you very, very much. Try to be safe. Thank you. 10 minutes later. הבאתי דברים מהסופר שיש פה במלון, כי אני מואבת. ולקח לי מלא זמן למצוא משהו שאני יודעת שאני יכולה לאכול אותו, ואין לי מושג מה באמת באמת קניתי. אם אני לא טועה, זה אורז עם אצות, כאילו צמחוני. מים, כי אני מרגישה שאני מתייבשת. עוד מים, כי אני מרגישה שאני הולכת להתייבש גם מחר. תותים, שעם זה אי אפשר לטעות. דבר כזה, עוף, ביצים וברוקולי, שזה לא מפתה במיוחד, אבל לא ראיתם את שלל הדברים שהיו שם, ואת שלל החיות שהיו שם, אז תאמינו לי שזאת הייתה האופציה הסבירה. וקניתי גם כזה, אני מקווה שזה
צמחוני, זה נראה צמחוני, גם שאלתי אותו. הוא לא ממש הבין אותי, הם לא ממש מדברים פה אנגלית, אבל נראה לי שזה דפי אורס כזה, עם פשוט עוד ירקות בפנים. לא ברור מה זה, אבל זה נראה צמחוני, אז זה בסדר, אנחנו נסתדר עם זה. את הטלוויזיה הזאת שנדלקה באופן אוטומטי, אתם חושבים שאני צריכה לחבות? אני חושבת שכן, אבל השאלה היא איך. אוקיי, שלט. חלה יפה. אז נעשה רגע סיור חדר זריז ונתחיל לאכול. החדר באמת קטנטן, אז אין יותר מדי מה להראות, אבל יש כזה חלוק יפני שזה חמוד, ויש כאן נעלי בית, יש כאן שולחן כזה עם אפילו מקרר. הם ממש הצליחו להכניס לחלל הקטן הזה כל כך הרבה דברים. כאן יש את המיטה, וליד המיטה יש קעים, וגם כאן יש קעים, ולא רק שקעים, מה זה כל זה? לא ברור. עוד דבר שבחיים לא קרה לי במלונות זה שקיבלתי פה ים דברים ברמה של מברק רשת ומשחת שיניים. לא יודעת אם אתם זוכרים את הבלוגים של גרמניה ששכחתי משחת שיניים, השתבחתי ממש, אז כאן זה לא יקרה, כי אומנם היא קטנטונת ממש פיצקית, אבל זה הכי חמוד וזה גם סופר אסתטי שהכל כזה שחור לבן. הם אפילו הביאו לי סכין גילוח, כאילו זה הכי לא מובן מאליו. כובע למקלחת, צלט כזה לשים על הראש. היפנים מאוד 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 חמודים, וכמובן שהכל קומפקטי ומסודר ומושלם, ונכנס בול המקום. כאילו אין פה חלל אחד שהוא לא מנוצל. לא במקלחת ולא בחדר עצמו. וכן, כן, כן, כמובן, הבאתי הר של במבות קטנות, ועוד שתי במבות גדולות, במקרה ואני מתישהו לא אמצא מה לאכול, וגם כי זה החיים בלי קשר. ואתם יודעים מה זה מזכיר לי? את האתגר 24 שעות שהייתי במלון הכי קטן בישראל. זוכרים? שהייתי בתוך כזה קפסולה בירושלים, והיה לי ממש ממש קשה. אז יש לזה קצת את הווייב של זה, וזה הגיוני כי הקפסולות האלה הגיעו מיפן. הם אלופים בכזה להצליח להכניס מלא דברים לחללים קטנים. כאן יש טלוויזיה שלא יהיה לה שימוש. אנחנו הולכים להיות כאן 5 ימים. אני הולכת להיות בחדר הזה לבד, אבל אתם נשארים איתי, אז אולי יהיה לי פחות בודד, ובואו נאכל דחוף. יודעת, בואו ננסה את זה. מקווה שלא יהיה לנו שידור חוזר של אפריקה, שנהייתי חולה. נתחיל מהדבר הזה. יש כאן רוטב, אבל נראה לי שננסה בלי הרוטב רגע, כי אני קצת מפחדת לאכול אותו. כן, זה נראה כמו סתם ירקות, רול כזה חמוד. בשר דם לחלוטין, כי זה בלי הרוטב. אתה מפחדת ללכת המיטה, ואני גם מפחדת שזה לא יהיה לטעים. אז בואו נבחר בבריאות, נאכל את זה ככה, עיקר לסבוע, לא? אוריז עם מצות. זה ממש ממש טעים. זה גם לא צריך רוטב, לא צריך כלום, וזה כן מרגיש יחסית בריא. כאן יש לי את המנה הכי ריסקית, שזה הביצים, שנראות ממש מוזר, וגם המרקם שלהן ממש מוזר, אני לא יודעת אם לאכול את זה או לא, אתה ממש נאכל. זה ממש מלוח, יש את הטעם של ביצה קשה, אבל לא קשה עד הסוף, ברוקולי. מאוד אמיץ כל מה שקורה פה, וגם כאן יש רוטב, אבל אנחנו לא נשתמש בו. והדבר האחרון שנשאר, רק התותים, שאני לא יודעת כמה בא לי אותם עכשיו, נראה לי נשמור אותם לאחר כך. אני רק אספר לכם זריז מה קרה לי היום בטיסה, לפני שאני ככה הולכת להתקלח ולהתארגן לשינה, כי אני גמורה, וכאילו השעות הפוכות, ומחר זה יהיה יום חדש, ואני אצטרך שהאנרגיות שלי יהיו בסי, ואני קצת לא מרגישה טוב, ואני אסביר לכם גם למה. אז אני הייתי חולה קצת לפני שטסתי, והייתי בטוחה שזה עבר לי, כזה לקחתי אנטיביוטיקה, וסיימתי את הטיפול, והיו כמה ימים שהייתי ממש ממש בסדר, ואיך שנכנסנו למטוס, בערך אחרי שעה, התחלתי להרגיש על הפנים, כל התסמינים שהיו לי חזרו, רצתי לשירותים מלא פעמים, לא הייתי מה לעשות, לא הייתי איך אני הולכת לשרוד את הטיסה, באמת הייתי כל כך מתוסכלת, כמעט בכיתי, פשוט ניגשתי לדיילות, ובמזל, במזל, לאחת הדיילות המושלמות שם, שהיא פשוט לא מבינה לדעתי כמה היא הצילה אותי, גם לא ראיתי אותה מהרגע הזה, עד סוף הטיסה, כאילו מהרגע שהיא עזרה לי, אז אפילו לא הייתה לי הזדמנות להגיד לה תודה כמו שצריך, פשוט במזל היו לה כדורים, שהיא ידעה שהם יכולים לעזור לי, והיא פשוט נתנה לי אותם, מהתיק שלה, האישי, כדי שאני אשרוד את הטיסה הזאת, ובלעדיה, הייתה שם נחיתת חירום. טוב, אולי לא נחיתת חירום, אולי אני מגזימה, אבל אני לא הייתי שורדת את הטיסה, אני הייתי בוכה כל הטיסה, לא הייתי מצליחה לעשות כלום, לא הייתי מצליחה לקרוא את הספר. אז בזכות הדיילת הזאת אני שרדתי, ואין לי מושג מה יהיה מעכשיו והלאה, כאילו עדיין יש לי כמה כדורים שהיא נתנה לי להמשך הטיול כאן, אבל לא באמת לכל הימים שאני אהיה פה, וגם בכללי נראה לי שאני צריכה שרופא יראה אותי, שזה מאוד מבאס אותי שזה קורה ביום הראשון, ביעד כל כך רחוק, ולא בטיול כזה שעוד 5 ימים אני אהיה בארץ. אז אני מקווה שיהיה בסדר, ואם הגעתם לחלק הזה אז תחזיקו לי אצבעות בתגובות, ואני מבואסת גם בלי קשר. אפשר להתרגל רגע עם כל מה שקורה פה, כזה לישון כמו שצריך ולהתקלח, ונראה לי שאני אהיה בסדר. ואני ממש גאה בעצמי שסיימתי ספר שלם בטיסה, נראה לי זה בחיים לא קרה לי שהתחלתי ספר חדש וגם סיימתי אותו באותה הטיסה. סך הכל היה בסדר גמור, מזל שהדיילת הייתה שם, שאת היה לי ממש רע. אני אוהבת אתכם מאוד, ואנחנו ניפגש מחר. ביי בינתיים. The next morning.
עובר לי על הכל. ואני אחרי ערך שני בקבוקים שלמים של מים, כי הרגשתי על הפנים, לא ישנתי כל הלילה. ואחרי גם שני אקמולים, כי לא נותרה ברירה. פשוט קמתי והרגשתי על הפנים ואמרתי, לא, ככה אנחנו לא מתחילות את הטיול הזה, יוליה. לא משנה מה קורה, את לוקחת את האקמול, אכלתי במבה קטנה, ומזל, מזל שהייתה לי את הבמבה הזאת, היא הצילה לי את החיים, כי אסור לשתות אקמולים על בטן ריקה, ואין לי מה לאכול פה. והתארגנתי, ועכשיו אני ממש ממש מרוצה. לא בדקתי יותר מדי דברים לפני שהגעתי לטוקיו, וכולם אומרים לי שזו טעות, כי באמת ביפן יש מלא מה לראות, אז שווה לתכנן. אל תיקחו ממני דוגמה בהקשר הזה. יש איזה מוזיאון אחד שקיבלתי עליו מלא המלצות שקוראים לו טימלה, וראיתי כזה סטוריז באינסטגרם של אנשים, וממש אהבתי איך שזה נראה. זה בדיוק הסגנון של הדברים שאני אמורה לאהוב. התלבשתי לא יותר מדי חם, למרות שדי קריר בחוץ, פשוט כי הנחתי שאנחנו נהיה בתוך המוזיאון. אני לא יודעת מה אני חושבת על הגולגול שלי, אבל זה גולגול, אז כמה כבר אפשר לטעות. Hours later. היי שוב חברים, אז אנחנו בכניסה של המוזיאון, זה הטימלה פלנט, ככה קוראים לזה, והגעתי כולי אופטימית ואמרתי יאללה איזה כיף, הצלחתי להביא את ההורים שלי, שתי החלפות ועם מלא מלא הליכה ולא נאבדנו בדרך, איזה יופי, איזה כיף. איך שאני באה להיכנס, אין כרטיסים. מי שעובדת כאן גם אמרה שאין כרטיסים למחר, ואין כרטיסים בכלל, היא פשוט אמרה אין כרטיסים. ואז הייתה איזה אישה אחת שאמרה תיכנסי לאינטרנט ותבדקי, אולי יש את התאריכים רחוקים. עכשיו אנחנו נהיה כאן 5 ימים, ואז אנחנו נוסעים למקום אחר, ואז אנחנו חוזרים לטוקיו. אז אני אנסה להזמין כרטיסים, כי הבנתי שזה ממש תחנת חובה לימים שאנחנו נהיה בטוקיו אחר כך, אבל סופר מבאס, כאילו שום דבר לא הולך. ויש פה מין מקום טבעוני כזה, קוראים לזה ויגן ראמן, אז לקחתי משהו שהיה להם, כי לא היה להם קפה, תה קר כזה, בלי סוכר, בלי כלום, והוא ניתם בדיוק כמו תה ירוק שהייתם מכינים לבד, אין לזה טעם כל כך. זהו, ואני מבואסת, אבל מקווה שלפחות המרק יהיה טעים. הלוואי, ואין לי מושג מה נעשה היום, אני אצטרך לעשות לנו תוכניות חדשות. אבל יהיה בסדר. Thank you. יאמי. תקשיבו, זה ממש טעים. צריך לאהוב טעמים חזקים, אני אוהבת. עכשיו נעבור לדבר שכולנו תמיד רואים בסדרות וסרטים כשדברים על יפן, שזו הסצנה הזאת. אני הבלוגרית, אתה צריך לצלם. אבא, הם יפרשו לי מהסרטון. אתה רוצה שהם יצאו לי מהסרטון? הם יצאו ממנו הרי. אני לא בטוחה שהצלחתי ללעוס משהו. טעים. לפחות משהו אחד הצליח לנו היום. One hour later. הלכנו לאיבוד קצת ולא ידענו מה לעשות עם עצמנו, אבל בסוף הגענו לרובע שקוראים לו שיפוע. זה בעצם רובע עם מלא חנויות ודוכנים ומקום לספוג קצת את התרבות ואת הווייב ואת האווירה. זה מעולה כזה ליום הראשון. יש פה גם תצפית שהיא נורא מוכרת, אבל אני לא יודעת איך להגיע אליה ולא יודעת אם גם אליה. צריך להזמין כרטיסים מראש כמו לכל מקום בערך, אבל מה אני, כי אני יודעת קודם כל שאני כבר אוהבת את הווייב פה, ודבר שני שיש פה סטארבקס, אז אולי סוף סוף אני אשתה קפה בשעה 3 אחר הצהריים. יש פה מעבר חצייה שעוברים בו כל כך הרבה בני אדם ביום, כמו בניו יורק. שואל, אז שוב יש לי כוס מיוחדת, שזה ממש חמוד. לקחתי קפה קר, כן, בכוס כזאת, לא יודעת למה. המזג אוויר פה מוזר, כל שנייה קר לי, חם לי, קר לי, חם לי. אבל אני מרגישה הרבה יותר טוב מהבוקר שזה חמוד, ותראו איזה נוף יש להם פה בסטארבקס, מטורף. פשוט יושבים, אוכלים להם, קוראים, לומדים, מסמנים דברים ביומן. היי, ממש לומדת, זה חמודה. וזה הנוף. כאילו כמות לא נתפסת של בני אדם עוברת כאן כל שנייה. כולם פה לבושים כל כך יפה, אין פה בן אדם אחד שראיתי שלא השקיע במראה החיצוני שלו, שלא השקיע בבגדים שלו. סטייל מטורף. והייתי במלא מקומות בעולם, אתם יודעים את זה? פה נראה לי זה הכי הרבה סטייל שראיתי. בואי נשחק משחק של ילדים, קצת גדולים אבל בכל זאת משתתים. בואי נשחק משחק אל תוך כל הלילה. אני אמשיך הלאה.
כן, זה הכל דוגמאות לאיך המנה נראית בפועל, אפילו לכוסות של הבירה, כדי שכאילו תבינו מה הגודל האמיתי. הבנתם? היפנים גאונים, כדי שלא תחזירו בטעות מנה, כי זה לא מנומס. שתדעו בדיוק מה אתם מזמינים. רואים למה אני מתכוונת שאני אומרת קר חם, קר חם? נגיד עכשיו קפו, אני מעיל עם המעיל של אבא שלי, יש לציין, כי המעיל שלי לא מספיק חם. אבל עוד רגע יהיה לי ממש חם, ואני עוד פעם יהיה עם גופיה. עכשיו רגע, למה זה לא חכם שהתרחקתי? כי אין לי סוללה בטלפון, ואני עלולה ללכת לאיבוד במקום שנראה כמו ניו יורק. חזרתי אליכם שלא תגידו שאני לא אחרי. קיצור, אני מרוצה בינתיים, אבל לא באמת ראיתי מספיק. ראיתי רק רובע אחד. מה זה רובע אחד? כלום, שום דבר. וקר, קר, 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 קר לי, קר לי, קר לי. עוד שנייה נושר לי האף. אתם לא מבינים כמה אנשים יש מסביבי? אימאלה, כמה בני אדם. 2 hours later. היי שוב, אז עברו משהו כמו שעתיים, והגענו לחדר אוכל שיש לנו במלון, לארוחת ערב, ואני קצת אראה לכם מה יש כאן. אז דבר ראשון שמשך לי את כל תשומת הלב, אלה הירקות שכאן, יש פה עגבניות שרי, תירס, מלפפונים, ברוקולי, חומוס, ואפילו טונה, ככה שאני אמורה להסתדר, בשר. אדמה, פיצה, כל מיני דברים מטוגנים, אורז לבן רגיל של ילדים, שאת זה אני גם אקח בטוח. בשנייה שראיתי את זה אמרתי, אוקיי, יהיה בסדר. מלא פירות, שזה ממש כיף. יש פה אפילו ליצ'י ואננס, תפוזים וילד מתוק שלוקח לעצמו. כל הכבוד, איזה כיף זה ילדים שאוהבים פירות וירקות. אם הייתי אמא זה היה מאוד משמח אותי. כאן יש כל מיני קינוחים שאני כנראה ממש לא יכולה לאכול, כי הכל נראה לי פה חלבי ברמות. עוד כל מיני דברים שלא נראים מפתים בכלל. משהו, פסטה עם בשר, לא יודעת איזה, לא נסתכן. לסיכום, הבחירות שלי צפוי מאוד. חזרתי לחדר עם שלל, שאני לא אתייבש חלילה, בנוסף לכל הבעיות הרפואיות שכבר יש לי בטיול הזה בכלל. תהיה ממש פסה. 2 ליטר. אמרתי שליטר אחד אני חייבת לשתות היום, כי בקושי שתיתי היום, ואת הליטר השני אני אשתה מחר בבוקר, ואז יהיה בסדר. דבר נוסף שהבנתי עכשיו זה שכל פעם שיש לי גרביון, יש לי צורך אז, שאני לא באמת מצליחה לשלוט עליו, לעשות את הדבר הבא. לא יודעת, הרגשתי צורך לשתף אתכם בפרט החשוב הזה לגבי. כדי שאם מתישהו תראו אותי ברחוב עומדת ככה, שזה נראה נורא משעשע, לא תחשבו שזאת לא אני, לא תגידו, לא מתאים ליוליה ספקטור, כנראה שזאת לא היא, זאת כן אני. ואתם תבואו ואתם תגידו לי היי. עכשיו אני חייבת להתארגן והלכת לישון, סורי, די, נגמר. יש לי פה עוד מלא מלא ימים ואני צריכה לשמור על הגוף הזה חי, עד כמה שניתן כמובן. סיכום של היום הראשון שלי בטוקיו, והיום הראשון שלי ביפן בעצם, אם אנחנו לא מחשבים את היום של הטיסה. הדבר שהכי הכי התלהבתי ממנו זה האנשים, לא מפתיע. האמת ששמעתי המון על התרבות ועל הנימוסים ועל כמה אנשים פה נחמדים עוד לפני שהגעתי. לא בדקתי יותר מדי, כי כזה הבנתם כבר שקצת לא הייתי איתנו. הייתה לי תקופה די מוזרה לפני יפן. אבל האנשים פה כל כך נחמדים שאבא שלי אמר את זה, אני קצת גונבת ממנו את המשפט. הוא רק חושב על משהו, הוא עוד לא שואל את הבן אדם, הוא עוד אפילו לא עושה לו פרצוף של בן אדם שלא מבין כלום. כבר ניגשים אליו אנשים בשביל לעזור לו, שזה לא קרה לי בשום מדינה אף פעם. פשוט נגיד, הסתבכנו כזה ברכבת, אז רק ניסינו להבין לאן להכניס את הכרטיס, ככה אנשים באו. היה אפילו אחד שפשוט קנה לעצמו כרטיס כדי לעזור לנו ללכת ולהגיע למקום שאנחנו צריכים, והוא בקושי הבין את השפה, הוא פשוט רצה לעזור לנו כי הוא ראה שאנחנו מבולבלים. זה פשוט משוגע, וגם הדרך שבה הוא עשה את זה הכי כזה בנועם, בלי לעשות מזה סיפור, הכי כזה כל טוב, כל טוב, יאללה ביי, כזה. הייתי בשוק. אז את זה מאוד מאוד אהבתי. חוץ מהאנשים אהבתי את האסתטיקה, שתכלס גם האנשים הם חלק ממנה, כי הם אלה שדי יצרו אותה. הסטייל שלהם בבגדים, החנויות, המסעדות הקטנות, הרחובות, השלטים, הכל נורא נורא יפה ומצטלם מושלם, שזה סופר כיף. אז אני מעלה לכם מלא סטוריז לאינסטגרם, ואם אתם עדיין לא שם, שוב, אני מזמינה אתכם להגיע, כדי להתעדכן בלייב. אני גם משתדלת כזה, תמיד לסמן את המקומות, כדי שאם מתישהו תטוסו, אז תוכלו כזה להעתיק ממני את המסלול. גם אני עושה את זה פשוט עם כל בן אדם שאני רואה שהוא נמצא במקום שאני הולכת להגיע אליו, ואני ישר כזה עושה מלא מלא צילומי מסך ושומרת לי, כי למה לא? וזהו, אני ממש מתרגשת, כאילו לא התרגשתי עד היום. היום ממש ממש התחלתי להתרגש, כי פתאום הבנתי שאוקיי, אני פה להמון ימים, ואני הולכת לחוות מלא חוויות וללמוד מלא דברים חדשים, ופתאום הבנתי שזה באמת באמת קורה. זה כאילו לא סתם איזה מחשבה או ציפייה, זה משהו שקורה עכשיו. אני לא בטוחה שאני אצלם את כל הימים, כי זה מאוד אינטנסיבי, וגם לא בא לי לחפור לכם יותר מדי עם אותו הנושא. כבר עכשיו קיבלתם טעימה מטוקיו ביפן, ואם בא לכם לא לפספס את שאר התכנים שעולים, אז כמובן אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, שניהם בחינם, ולשים לייק לסרטון, כי ככה היוטיוב יבין שאהבתם את הסרטון הזה, והוא יפיץ את הסרטונים שלי להבא בדף הבית שלכם, וככה לא תפספסו. אוהבת אתכם הכי הכי בעולם, מקווה שנהנתם, וניפגש בבלוג הבא.